אני חן אגרון. כשהייתי קטנה מאוד, החלטתי שאני רוצה להיות בלרינה. ולא רציתי להיות בבת שבע. לא, אם כולם הולכים, אני לא רוצה. אני נגד, אני לא אוהבת. נולדתי בדצמבר 97 בירושלים. זוכרת שרקדתי באיזה חוג בלט לילדות מאוד קטנות, כמו פעוטון כזה. אמא שלי אמרה לי שאני זזה כל הזמן. תמיד רוקדת. בכיתה י' הלכנו לראות את החוף. זאת הייתה פעם ראשונה שהייתי כזה, יואו. אני רוצה לרקוד בלהקה הזאת, אני רוצה לרקוד את העבודה הזאת. מה שמיוחד בבת שבע זה בעיקר השפה התנועתית. הסיפוק הפיזי הוא באמת מאוד מיוחד, לנוע בצורה הזאת. זה נראה לי הדרך שאני הכי אוהבת לנוע בה. זה שילוב בעיניי של בין גגה באמת לחומרים התנועתיים ברפרטואר. כן. תני לשמח, תני להדמיד. הייתי עושה את זה טיפה יותר לאט כזה ורחוק, ולכי עם זה רחוק, רחוק. ואז, כן, בום. ופה את זה הייתי עושה יותר קצר דווקא, כאילו... יותר קצר? כן. בדיוק. מה שלמדתי מאוהד על גוף ותנועה, ההסתכלות הזאת על איכויות היא ממש עוצמתית. סוג של לחוות קשת של סנסציות. ה-thickness, כאילו ללכת ל-thickness, ל-soft flesh, ל-shake, ל-percussiveness, ל-groove. אוהד עושה עבודות מצוינות. תמיד יהיה כיף לעשות אותן. תמיד, כי השפה הזאת, הפיזית, היא כיפית. אני מחוברת אליה, והיא גם אינסופית, שזה כיף. שתמיד אתה יכול להתקדם בה, אתה תמיד יכול להתרחב בה. זאת חסיה. סבתא שלי, חסיה לוי אגרון, והיא הייתה איזו אושיית מחול בארץ. הייתה חברה של מרתה גרם, והייתה מביאה הרבה קוריאוגרפים מחול לארץ. היא הייתה רקדנית בעצמה, והיא הייתה מאוד ציונית כזאת. היה לה חשוב מאוד לפתח את המחול בארץ. אני באיזשהו מקום מרגישה אותה בתוכי כזה. What's next? אני לא אפסיק לרקוד לעולם. לא משנה איך, כן, אבל אני לא אפסיק לרקוד. כל חיי ממש לא רציתי ליצור, אבל משהו קרה לי בכמה שנים האחרונות. השתניתי מאוד, התחלתי לאהוב ליצור. בשנה האחרונה ממש גיליתי את העונג מליצור. אני לא יודעת בדיוק לשים את האצבע, אבל יש לי כמה רעיונות, אבל לאט לאט.